אהלן, בווידאו הזה נתרגל אוסף של תרגילים שמופיעים לרוב בבחינות, והם בטוח יעזרו לכם במודול של חילוק, כי זה מעלה שאלות כגון כל המספרים, וזו רק דוגמה אחת, כל המספרים שמתחלקים ב-12 ו-20 מתחלקים גם על ידי... הטריק כאן הוא להבין שאם מספר מתחלק גם ב-12 וגם ב-20, אז הוא גם מתחלק במחלקים הראשוניים של שניהם. אבל נחלץ את המחלקים שלהם. המחלקים של 12 זה 2 ו-6. 6 אינו מספר ראשוני, הוא מתחלק ב-2 ו-3. אלה ראשוניים. לכן כל מספר שמתחלק ב-12 צריך להתחלק ב-2 כפול 2 כפול 3. המחלקים הראשוניים שלו צריכים לכלול את 2 כפול 2 כפול 3. כל מספר שמתחלק ב-12. כעת כל מספר שמתחלק ב-20 צריך להתחלק שוב, נחלץ את המחלקים הראשוניים, ב-2 כפול 10. ו-10 זה 2 כפול 5. לכן כל מספר שמתחלק ב-20 צריך להתחלק גם ב-2 כפול 2 כפול 5. דרך אחרת להגיד את זה, למספר צריך להיות 2, 2 ו-5, 1 כמחלקים ראשוניים. אם המספר מתחלק גם ב-20 וגם ב-12, צריך להיות לו 2, 2, 3, 1 ו-5, 1. כי 2, 2 ו-2 זה 112, סליחה, ו-3, 2, 2 ו-5 זה 120. אנחנו יכולים לוודא בעצמכם אם המכפלה מתחלקת על ידי שני המספרים. מן הסתם, אם אנחנו מחלקים ב-20, זה כמו לחלק ב-2 כפול 2 כפול 5. לכן ה-2 יבוטלו וגם ה-5 יבוטל ורק ישאר לנו 3 ולכן זה מתחלק ב-20. ואם נחלק ב-12 זה כמו לחלק ב-2 כפול 2 כפול 3 שזה כמו 12. לכן המספרים הללו יבוטלו וישאר רק ה-5. לכן זה בבירור ניתן לחלוק על שני המספרים, וכמובן גם ב-60. זה 4 כפול 3, שזה 12, כפול 5, שזה 60. אגב, זה המספר הזה הוא למעשה המכפלה המשותפת הקטנה ביותר של 12 ו-20. זה לא המספר היחידי שמתחלק ב-12 ו-20. ניתן להכפיל את המשוואה הזאת בכל מיני מספרים ראשוניים אחרים. נוכל לקרוא להם באותיות A, B, C. זה המספר קטן ביותר שמתחלק ב-12 ו-20. כל מספר גדול יותר יתחלק גם במחלקים הראשונים של המספר, מהמכפלה הבסיסית, וגם בתוספת. עכשיו, כאשר זה ברור, נעלה על השאלה שלנו. כל המספרים שמתחלקים ב-12 ו-20 מתחלקים גם ב... איננו יודעים מה המספרים הללו, לכן לא נתייחס אליהם, כי אולי הם עיניים קיימים, אם המספר הוא 60, לדוגמה. אולי זה 120, מי יודע מה המספר החדש? לכן, המספרים היחידים שאנו יודעים שניתן לחלק 12 ו-20 בהם הם 2 כמובן, יש לנו פה 2 כפול 2 כפול 3 כפול 5, כן? אנו יודעים שהמספר יתחלק גם ב-2 כפול 2, כי יש לנו את ה-2 כפול 2 כאן. אנו יודעים שזה יתחלק גם ב-3, ואנו יודעים שזה יתחלק ב-3 כפול 2. אז נכתוב את זה כ-4 ואת זה כ-6. אנו יודעים שזה יתחלק גם ב-2 כפול 2 כפול 3, 12, נכון? אנחנו יכולים לעשות כל שילוב של המספרים כאן. אנו יודעים שזה יתחלק ב-3 כפול 5. אנחנו גם יודעים שזה יתחלק ב-2 כפול 3 כפול 5. בקיצר, נסתכל על המספרים הראשונים הללו, והמספר יתחלק בכל קומבינציה שלהם. כלומר, המספר שמתחלק גם ב-12 ו-20 יתחלק בשילוב של אלה. אם זו שאלת בחירה והאופציות הן 7, 9 ו-12 וגם אולי 8. נראה מיד ש-7 איננו אחד מהמספרים הראשונים על אלה. 9 זה כפולה של 3 ו-3, צריך 2 3 ויש לנו רק 3 1 כאן. לכן 9 לא מתאים, אז גם 7 וגם 9 לא מתאימים. 12 זה 4 כפול 3 או 2 כפול 2 כפול 3. ובכן, יש לנו 2 כפול 2 כפול 3 ברשימה של המספרים הראשוניים, או המינימליים של שתי מספרים הללו. לכן 12 מתאים לנו. מספר שיש שיתחלק ב-12 ו-20, כמובן יתחלק ב-12, ו-8 זה 2 כפול 2 כפול 2, לכן צריך 3 2 ברשימה ואין לנו. לכן גם ה-8 אינו מתאים. נעשה שאלה חדשה כדי לוודא שאנו מבינים את העיקרון טוב. השוב נשאל את אותו סוג של שאלה. נכתוב בקיצור, כל המספרים אשר מתחלקים ב... נחשוב על שני מספרים מעניינים, הפתיע את עצמנו, מה יוצא, מה יוצא לנו? כן, 9, ומה זה מעניין? ו... 9 ו... 24.
כל המספרים אשר מתחלקים ב-9 וגם ב-24 מתחלקים ב... שוב, נמצא את המחלקים הראשוניים. נחשוב על המחלק המינימלי ל-9 ו-24. למעשה, המחלקים הראשונים של 9 הם 3 ו-3 וזהו. המחלקים הראשונים של 24 זה 2 כפול 12. 12 זה 2 כפול 6. 6 זה 2 כפול 3. נכון? לפחר כל מספר שמתחלק ב-9 מן הסתם צריך שיהיה בו מחלק 9. המחלקים הראשונים שלו יהיו 3 כפול 3. כל מספר שמתחלק ב-24 צריך שיתחלק ב-24 וגם ב-2 כפול 2 כפול 2. זה גם מתחלק לפחות פעם אחת ב-3 ויש לנו 3 כבר מה-9. לכן המספר הזה כן מתחלק בשני המספרים מהשאלה, 9 ו-24. המספר הזה הוא 72, יש לנו פה 8 כפול 9. שזה 72, לכן שוב, אם זאת שאלת בחירה ויש לנו את האופציות. אז האופציות הן, דגדן, דגדן, 16, 27, 5, 11, והמספר הנוסף הוא 9. נתחיל בראשונה. 16 זה 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2. זה 2 ברביעית. אז נצטרך 4-2 ברשימה, כדי שזה יתאים, ואין לנו 4-2 ברשימה שלנו. זה יכול לבוא כתוספת, אך אלה המחלקים הראשונים הנדרשים לפי על ידי מספר שמתחלק גם ב-9 וגם ב-24. לכן נמחק את 16, כי אין לנו 4-2 כאן. אחריו 27 זה 3 כפול 3 כפול 3, כלומר 3 בשלישית. אבל אין לנו 3 ברשימה שלנו, רק 2. לכן נמחק גם את 27. 5 זה מספר ראשוני ואינו נמצא ברשימה, נמחק אותו. גם 11 זה מספר ראשוני ואינו נמצא ברשימה, לכן נמחוק גם אותו. 9 שווה ל-3 כפול 3. אוי, עוד פעם, זו שאלה טיפשית, כי מן הסתם מה שהתחלק ב-9, התחלק ב-9, אז ברור ש-9 יתאים לנו, ולא הייתי צריך לכלול אותו כאופציה. בכל מקרה, 9 מתאים, ועוד אופציה שתתאים זה 8, כי 8 שווה ל-2 כפול 2 כפול 2. יש לנו 2 כפול 2 כפול 2 כאן. לכן גם 4 יתאים, כי זה רק 2 כפול 2. 6 גם יתאים, כי זה 2 כפול 3. גם 18 יתאים, כי זה 2 כפול 3 כפול 3. כלומר, כל מספר שמורכב משילוב של המחלקים הראשונים האלה שזהינו, ניתן לחלק בו מספר שמתחלק גם ב-9 וגם ב-24. בתקווה שנהנית.